בואו נחזור בזמן לאוגוסט 2022, לפני 7 חודשים, ליום שבו צילמנו את רוני ותום, אז אני אראה לכם את המאחורי הקלעים, ובהמשך יש לנו גם ראיון עם המלך גיורא חמיצר, ולקראת הסוף אני אראה לכם את הפרימיירה של הסדרה, שהאמת זה קרה ממש לאחרונה, אז בואו איתי. בוקר טוב. למה אני מחייכת על הבוקר? וואה. 5:19. כמו שאתם רואים, בחוץ עדיין חשוך, מן הסתם. וואי, האמת שקצת מפחיד אותי ללכת בחושך בשעה הזאת. יש כאן אנשים שמסתכלים עליי. אבל בכל מקרה, אתם שומעים את השקט הזה? זה השקט של הבוקר. כאילו שומעים רק את הצרצרים ואת המכוניות שהקדימו. וואי, תקשיבו, אני באמת סופר מתרגשת. מרוב שהתרגשתי, אני ישנתי כל כך גרוע בלילה, כי כל הזמן רק חשבתי על זה. אני כל כך הרבה זמן חיכיתי ליום הזה. אני מקווה שזה יהיה טוב כמו שחשבתי. קמתי ב-4:30 בבוקר רק כדי שאני אוכל להספיק הכל, וגם כי יש לי נסיעה ארוכה. על הבוקר עשיתי אי חתול, הליכה של החיים, באמת הלכתי מלא. אני לא מאמינה שכל הקרון בשבילי בשעות האלה ריק. אפילו שאין כאן אף אחד, אני עדיין מדברת חלש. אולי כי זה בוקר? אני עכשיו בדרך לתל אביב, לצילומים של הסדרה רוני ותום. אני לחוצה בטירוף. יש לי מלא כזה חששות. איך יהיה ומה יהיה, ואני אצליח לשחק טוב, אני אצליח לזכור את הטקסט. למרות שלגבי הטקסט, אני יכולה לזכור אותו. הבאתי אותו איתי. אולי לחלק מכם זה יישמע כזה מוזר, למה אני כל כך לחוצה, אבל זה התפקיד משחק הראשון שלי. כמו שאמרתי לכם, אני עושה תפקיד אורח. סך הכל יש לי 7 שורות. נראה לי אני אופיע לפרק 1. זה נראה לי הולך להיות בעונה השנייה ממה שהבנתי. האמת שהיו כמה שרשמו לי, מה, למה את מתלהבת? זה כולה תפקיד אורח, זה תפקיד נורא קטן. תקשיבו, אני מעריכה כל תפקיד. כל הזמן הייתי מקבלת לא, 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 ופתאום אני מקבלת כן. גם שזה על תפקיד אורח, זה ממש מרגש אותי. ממש לא מובן מאליו. אגב, הרבה מכם שאלתם אותי מה זה תפקיד אורח. אז זה בעצם הופעה קצרה של דמות. אין לה איזה משהו משמעותי בסדרה, זאת אומרת, היא לא משנה איזה משהו. בדרך כלל היא מופיעה באופן חד פעמי, בפרק אחד או לצטנה אחת. אז הסדרה מתרחשת בתל אביב, אז מן הסתם שהגעתי לשם. כשהגעתי אמרו לי קודם לאכול ארוחת בוקר, הם שמו לנו באמת המון אוכל, היה שם קטרינג מפנק, ואני כולי שבעה ומרוצה, ואז ישר הלכתי לאיפור שיער והלבשה, כדי שאני אהיה מוכנה לדמות שלי בעצם. היי, תגידו היי לאמילי. אני אמילי אמדואל, ואני פה עם מיכל. והיא תום. נכון, אני בעצם תום. היא השחקנית הראשית, בדיוק. נכון, ותראו את השמלה שלי, המהממת. בכללי תראו איזה מהממת היא. היא דוגמנית, והיא הייתה גם ב-BFF. ואמרתי לה, אומייגאד, היית הכי אהובה עליי מ-BFF. כי אני ראיתי את זה. את הצליחה לשמוע. יואו, איזה כיף להיות בפלוג שלך, וואו. כן. כבוד, כבוד. את מכירה את הפלוגים? בטח. אה, באמת? די, בת כמה את? נחשי. 15. די, קלעתי בול. עוד חודש 14. יואו, ואת גם שרה. אני שרה, רוקדת, רוקדת, מתופפת. עושה הכל. יש משהו שאת לא יודעת לעשות? לא. וואו. יש דברים. אז סיימתי איפור שיער, עשו לי קוקו גבוה, ואיפרו אותי איפור עדין כזה, יפה, אהבתי. מחברים אותי לנק עכשיו, שישמעו אותי. אם לא שלחו הודעה מיד, זה לא קיים. יש כמה מצלמות שהולכות לצלם את כל זה, ויש כאן את הצוות הפקה, כאן הבמאים יושבים, כאן אפשר לראות את מה שמצלמים בענק, כאן זה כל הסאונד. וואי, איזה תאורה טובה יש כאן. כאן המשרד שלי. אנחנו עכשיו הולכים לצלם כאן, זה הסט שלנו. כולם עכשיו מתארגנים, יש כזה קצת בלגן ולחץ. אין לי מושג, אמרו לי כרגע כאן. עכשיו עושים חזרה ואומרים להם איפה לעמוד ומה לומר. עכשיו זה הבימה, את מורים את זה בלחש כדי שהיא לא... עכשיו אנחנו הולכים לצלם, המצלמות מוכנות. כאן זה הלובי וכאן זה המשרד. כאן זה הנוף המטורף של תל אביב שהם מסתכלים עליו. חבר'ה, בוקר טוב, בואו נתאפס על הצלם. אני לחוצה בטירוף. מתחילים.
אני כאילו מקלידה. שלום, אפשר לעזור? היי. יש לנו פגישה עם ירדנה? את מתקלקת במחשב, ואז היא מחפשת דרשה, ואז את אומרת לה בארבע. בארבע. אוקיי, בלי סבבה. ואז היא גם שומעת את עצמי? כן, אני שומעת. סבבה, אז אוכל שתגיעה. אבל בניין מכורה בו. סליחה. אני לא רוצה להפריע, אבל ירדנה מחכה לכם. זהו, אקשן. אפשר לעזור? היי. יש לנו פגישה עם ירדנה. אנחנו רצים, שקט בבקשה. 3, 2, 1, וצעד לשם, ואקשן. שלום. אפשר לעזור? כן, יש לנו פגישה עם ירדנה. אתם יכולים להמתין כאן. נוף משוגע, נכון? אני גם מוצאת את עצמי לפעמים רעבות. שלוש. עכשיו מצלמים בקלוז-אפ, זה מה שמופיע לי במחשב, זה כאילו בניין של ירדנה אדלר בעם, וקבלו איך קישטו מאחוריי ושמו כאן גם שלט. אגב, כאן רשום בעצם מי מצטלם, מתי, איפה, איזה פרופס צריך, כאילו איזה קישוטים. תגידו שלום לדילן, זה הסט הבא שלנו, גם כאן רשום ירדנה אדלר, זה המשרד של ירדנה. תראו איזה יפה מוצב כאן. גם כאן יש נוף מהמם, כרגע רוני ותום עושים חזרות. כל מה שאתם רואים כאן זה דברים שבנו במיוחד לסט. גם כאן הדפים, כוסות, כאן המצלמה מצלמת אותנו. הוא היה אחד הבתים הכי מפוארים בתל אביב. כבר שנים שהוא יושב שם מוזנח ונטוש. לקח לי כמעט שנתיים כדי לגלות למי שייכות כל הדירות שם. הכל היה מוכן. כבר לפני שבועה אני צריכה להתחיל את השיפוץ. 3, 2, 1, ואקשן. אני סיימתי את הצילומים שלי. היה לי האמת ממש קל. תקתקנו עניינים ועמדנו בזמנים. השעה כבר 1, נאכל ארוחת צהריים. ככה זה עובד? כן. זה הסט הראשון, אתם בטח תראו אותו בסדרה עצמה. ככה המשרד שלי נראה, בונה הוא יפה. כאן זה חדר ההלבשה. אז יש כאן, אתם יודעים, לגייס את הבגדים. יש כאן תא מדידה שהוא כמו אוהל, שזה גאוני. וכאן יש את כל הבגדים שרוני ותום צריכים ללבוש. ותשימו לב, זה גם עם שקיות כדי שזה לא יתלכלך. גם רשום כאילו מי צריך ללבוש את זה. אז כאן זה תום בסצנה שלישית. כאן זה החדר איפור ושיער. כאן כל המוצרי שיער, וכאן כל המוצרי איפור, וכרגיל האורות האלה שזה כמו בסרטים הדבר הזה. זה הוא גלם סתם. אגב, כאן גם עשינו צילומים במסדרון הזה, ויש כאן משרדים, וכאן בעצם ישבו ניצבים. עכשיו הם כבר לא פה כי סיימנו את הצילומים. וכאן יש את המטבח, נכון, כאן גם אכלנו, כאן ההפקה ישבה, הכל כאן אמיתי, כי זה באמת משרד של מישהי. אגב, אם בינתיים אתם נהנים מהוולוג הזה, אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשאני מעלה וולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק, זה עוזר ליוטיוב לקדם את הוולוגים שלי, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו נוף משוגע, כי זה באמת משוגע. זה גם חלק מהטקסט שלי. אני חייבת להודות שאני די מתבאסת שזה נגמר. אמר מהר, כאילו בא לי לשחק עוד, אני ממש כאילו צמאה לזה, לא יודעת. אני חושבת שאני אשאר להמשך היום צילום, אפילו שלא באמת צריך אותי, כי סיימתי. אבל בא לי כזה לראות את המאחורי הקלעים, כי אתם יודעים שאני ממש אוהבת לראות את הכל. אני כאילו אוהבת גם את הפרונט, גם לשחק ו... להיות מול המצלמה, אבל אני גם ממש אוהבת את המאחורי המצלמה. ותכלס עד עכשיו יצא לי להיות מאחורי המצלמה. כשלמדתי את התואר בקולנוע וטלוויזיה, אז זה מה שעשיתי, הייתי תמיד מאחורה. ופתאום להיות מקדימה זה מוזר, אבל זה כיף. ממש בא לי לשחק בעוד תפקידים. אני מרגישה שלא מיציתי את זה, אני מרגישה שאני עדיין מתרגשת. הנה החדר שצילמנו בו לפני שנייה. אני עכשיו יושבת במשרד של ירדנה, שאת ירדנה אתם תכירו בסדרה, בעונה השנייה. כאן תום ישבה וכאן רוני, אם אני זוכרת נכון, ואני הגשתי להם קפה, או יותר נכון
אספרסו ארוך. תשימו לב, הם החזירו את הסט המקורי. ככה זה נראה באמת, לא מה שהיה כאן לפני. כאילו, שתבינו שהם שינו קצת את הדברים. כי כל הבניין הזה, זה בעצם בניין של השקעות נראה לי. וזה בניין אמיתי, אנשים באמת עובדים כאן. ומישהי באמת יושבת במשרד כאן ועושה את מה שהיא צריכה לעשות. איזה כיף לה שהיא כל הזמן יכולה לתקתק במחשב, טרילי ליטרה ללה, בום, לראות את הנוף המשוגע הזה. אז בסדרה אני משחקת את סיגי, שמי שקרא את הספרים, אז היא מופיעה בספר השני, והיא בעצם המזכירה של ירדנה. ולפי התיאור דמות, אני בת 25, שזה לא כזה רחוק, במציאות אני בת 27. אני כאילו אישה כזאת רצינית. זה ה-OOTD שלי. המלביש אמר לי להביא את הביגוד מהבית. בהתחלה הוא רצה שאני אביא עקבים, ואני כזה שומע, אני פחות בן אדם של עקבים, אין לי. זה נראה מה זה פנסי, המעליות כאן. אני אצא עכשיו לטייק שמצלמים בחוץ. איזה בניין מדהים, תקשיבו, מה זה? הנה הקלאפר המפורסם, איתו מתחילים סצנה ומסיימים. יום לאחר מכן. מפה לשם, אני גרה בתל אביב, סתם לא. עכשיו השעה, 8:47. האמת שאנחנו יום אחרי, היום יום שני. אני אצל מיוש, והאמת שישנתי אצלה. וישנתי גם עם לוס. איזה מתוקה. יש לך כאן כיסא בשבילך. לא, היא לא רוצה לשבת איתנו. מיוש שמה לנו כאן מאפים וקפה קר, היא יודעת שאני אוהבת. גם היום אני הולכת לצילומים של רוני ותום. הגעתי לסט. קבלו את אמילי, שמה עושים לך? מלכלכים אותי הסצנה, כי לסצנה אני כאילו... מלוכלכת? כן. למה, מה קרה לך? או, את זה אני לא בטוחה שאני יכולה לספר. או, תספרו לראות את זה. מהמם לך לכלוך. תודה. תכלס כל דבר שתשימי על הפנים. כן, עכשיו חיבוק. גם אם תשים לך עכשיו, לא יודעת מה, בוץ על הפנים, זה לא משנה, את נראית עדיין טוב. מה זה, זה בוץ? זה פיח. אה, זה פיח. תסתכלו, היא מסתכלת בתמונה כאן, איך פעם קודמת היא עשתה לה את זה, ולפי זה היא בעצם מאפרת אותה שוב, שזה יראה בול אותו דבר. טוב, וממשיכים עכשיו את הצילומים. 3, 2, 1, ו... אקשן חזרה! ועכשיו הרעיון שהכי חיכיתי לו. חברים, הגענו לרגע המרגש. האיש והאגדה שאני גדלתי עליו וכל כך רציתי לפגוש אותו. גיורא חמיצר. על ספסל בתל אביב. אתה לא מבין, כאילו, אני גדלתי על כל סדרה אפשרית שהוצאת אי פעם. ספציפית על השמינייה אני כאילו מכורה. אוקיי. יש לי חשבון לא סגור איתך לגבי הסוף של השמינייה. איזה סוף? הסוף שהם... איזה שני סופים לסדרה הזאת. נמחק להם הזיכרון. כן. האם בדיעבד, כאילו, היית אומר, וואלה, הייתי עושה סוף יותר טוב? אני חושב שזה אחד הדברים הכי חשובים שקרו לי בקריירה, זה הסוף הזה. כי אם הייתי עושה סוף טוב, אני לא בטוח שאחרי 17 שנה היינו יושבים על ספסל ומדברים על הסדרה הזאת בכלל. הייתי שואלת אותך על האי. כן, או משהו אחר, אבל זה לא היה... לא היה נצרב באותה צורה אצל הצופים. ובלי קשר, אני חושב שזה היה סוף שהוא היה נכון לסיפור ולסיטואציה, כי היה שם מצב שזה לא יכול היה להמשיך ככה לנצח עם השמונה האלה ש... יודעים יותר מדי ועברו יותר מדי. נכון. אז זה לא הרגיש לי כמו איזה סוף סתם שתסריטאי תוקע. וכמו שאני אמרתי מיליון פעם, זה בכלל אפילו היה רעיון של מיכאל אלוני, אני אפילו לא חשבתי על הסוף הזה. וואו. כן, זה היה ממש איזה 4 חודשים לפני שצילמנו את העונה האחרונה, ובאמת עוד לא ידעתי איך היא נגמרת. ואז הוא קבע איתי פגישה באיזה בית קפה, ובא ואמר לי, עלה לי רעיון לסוף מדהים, והפגישה הייתה משהו כמו 3 דקות. הוא אמר, אמרתי לו, אין לי מה להגיד. אז מיכאל אלוני, השם בכאב לב שלנו. הוא מחק לעצמו את הזיכרון. וואו. ואיך זה לצלם עכשיו את רוני ותום? וואו, זה לא דומה לשום דבר שעשיתי, מהמון סיבות. קודם כל, כי זו סדרת ספרים. נכון. שהייתי צריך לאבד אותה לסדרת טלוויזיה. זאת אומרת שאת העבודה הקשה של בניית הסיפור כבר עשיתי בספרים. עכשיו היה רק לתרגם את זה למשהו... ידעת אבל שהספרים יהפכו להיות גם כאילו סדרה בסוף? לא, לא היה לי שום מושג וגם לא כוונה כזאת. כי אני שמתי לב שהטקסט בספרים הוא בול הטקסט פה בסדרה. היה לי מאוד חשוב ברגע שהחלטנו לעשות מזה סדרה שזה יהיה בול כמו הספרים. ואיכשהו, בלי ששמתי לב,
כשהתחלתי לאבד את זה, שמתי לב שגם ככה הספר כתוב כמו תסריט, מבחינה שכנראה ככה אני יודע לכתוב, זה לא משנה באיזה פורמט. כן. יש איזה סדרה שאתה הכי מתחבר אליה מכל מה שעשית? אני תמיד מתחבר לסדרה שאני עושה באותו רגע, כי שם מושקעים רוב המשאבים שלי. לכל שאר הסדרות יש תמיד איזה זיכרון מורכב, בגלל שכל סדרה היא מינימום 3 שנים מהחיים שלי ולפעמים יותר. ולמה אנחנו יכולים לצפות ברוני ותום? אני חושב שאתם יכולים לצפות להתאהב בשני שחקנים מדהימים. אף פעם לא הייתה לי סדרה, ואני לא יודע אם אי פעם הייתה בארץ סדרה שיש בשני שחקנים, שהם גם בעצם ילדים עדיין, שמחזיקים 99% מהסצנות. קחי את התפקיד הראשי בכל סדרה שלי, היו לה מקסימום חצי מימי הצילום היא הייתה משתתפת בהם, הדמות. ופה בכל יום, מהבוקר עד הלילה, דילן ואמילי שמשחקים את רוני ותום, נמצאים מול המצלמה ולומדים טקסטים ועושים סצנות, מה שהופך את ההפקה למאוד קשה, במיוחד בשבילם. נכון. וגם בשבילנו. ואני חושב שאלה הדמויות הכי שלמות שאי פעם כתבתי. אני מרגיש שאני מכיר אותם, ואני מרגיש שבא לי שהעולם כבר התאהב ב... דילן, אתם כמובן מכירים כבר. שמנו לב שאתה, בתור תסריטאי, אתה מאוד אוהב לקחת שחקנים לא מוכרים. נכון. פנים חדשות. לאחרונה יצא שלקחת פה ושם פנים מוכרות. אני שואלת את זה ואני בעצמי בסדרה, אתה מבין? אז קודם כל, ואת דוגמה לזה, גם כשרצינו ללהק אנשים שיש להם הרבה עוקבים ברשת ושיש להם נוכחות, עדיין עשינו אודישנים, כמו שאת יכולה לדעת, ולקחנו אותך כי חשבנו שאת עושה את התפקיד מצויה, ואני מבטיח לך שבסדרות הבאות אני אכתוב לך משהו קצת יותר עם נפח. כן. עכשיו שידעתי שאת יודעת לשחק. תודה. באופן כללי, אם אני מסתכל על כוכב רשת שיש מאחוריו אלפי שעות מול מצלמה, ומין טבעיות, והוא כבר יודע, איך מתנהגים מול מצלמה ומה צריך לעשות, הם כבר 3/4 שחקנים בלי שעשינו איתם שום דבר. אז מבחינה הזאת אני מרגיש שהסדרה רק מרוויחה ולא מפסידה. לגבי מה שחשבתי פעם ומה שאני חושב היום, אני חושב שהעולם השתנה. נכון. ואני לא יכול להמשיך כל החיים לחשוב שאני יודע הכי טוב ולעשות את אותו דבר בלי קשר למציאות. והמציאות היום היא שהקהל נמצא בטלפון. נכון. הוא לא נמצא על הספה מול הטלוויזיה. לגמרי. כשעשינו את השמינייה ואת יכולה להעיד, אז המסך היחיד בבית שלך היה הטלוויזיה, ואת באת מבית ספר ורצית לראות את מה שמשודר בטלוויזיה. נכון. והיום את צריכה להגיע לטלוויזיה אחרי שאת כבר עושה משהו בטלפון, וזה הרבה יותר קשה. לגמרי. אז בגלל זה בסדרה נגיד הנוכחית, אז היה לי ברור שברגע שגיליתי את התופעה שנקראת דילן דרור, אמרתי, אוקיי, הוא יהיה רוני, זה בטוח. כן, הוא גם נראה רוני. הוא נראה רוני. היא נראית תום. ואז באמת ליעקנו את תום, ואמילי עדיין לא מוכרת כמוהו, אבל אני חושב שהיא תגלית... וואו. היא באמת, אף פעם לא ראיתי בגיל כזה כאלה יכולות משחק וכזאת קריזמה. כל מה שאנחנו מבקשים ממנה היא יודעת לעשות. אני יושב מול המוניטור ומתמוגג משניהם. לגמרי. והכי חשוב שיש להם חיבור טוב. נכון. כי בסוף רוני ותום, אם אין כימיה בין שני השחקנים האלה, אז אין סדרה. נכון. מאיפה אתה לוקח את ההשראה של הסדרות שלך? כי הכל בדרך כלל הוא פנטזיה כזה. דווקא ברוני ותום אין שום דבר פנטזיה. נכון, זה לא, אבל נגיד האי, השמינייה... אני לוקח השראה מהמון מקומות, מספרים שקראתי כשהייתי ילד, מסרטים שראיתי, מתוכניות טלוויזיה, ומסתם דברים שקורים. בדרך כלל הרעיונות שלי זה החלאה בין כל מיני עולמות שאני מצליח למצוא דרך לעשות אותם, שיהיו דבר אחד. ומאוד חשוב לי שכל סדרה תהיה שונה מהקודמת. למרות שאני חוזר על עצמי בלי לשים לב המון המון המון. בסדר, לגיטימי. זה בכל זאת כתבתי כמעט 1,000 פרקים בחיים שלי. למדת איך שהוא קולנוע? לא. וואלה. עבדתי בטלוויזיה המון שנים לפני שהתחלתי לכתוב. את זוכרת שהדבר שנקרא ששטוס? בטח, אני יודעת, זה אתה. הוא עדיין רץ היום גם? אני יודעת שזה אתה, ברור. זה היה בעצם, שם זה היה בית ספר שלי. למרות שזה לא קשור כאילו מה הקשר בין שעשועון כיתות ובין סדרה דרמה. נכון. יש המון קשר, כי את איך לבנות מתח ואיך לבנות סיפור ואיך להפתיע, זה הכל למדתי בששטוס. יצאתי משם כשאני מבין פחות או יותר איך עושים טלוויזיה. ומה הדבר הגדול הבא שאתה רוצה לעשות? אני בטוח שתופתעי. אוקיי. אני רוצה שהסדרה הבאה שלי תהיה רק בטיקטוק. או רק ביוטיוב. אנחנו כאן ביוטיוב. יו, איזה ספוילר. לראות איך עושים טלוויזיה כמו שצריך, בלי בכלל... שיהיה פריים שישודר באיזושהי טלוויזיה. מדהים. תודה רבה, באמת. היה לי מה זה כיף. אמא שלי מעריצה אותך. באמת? האחיות שלי, כאילו אתה לא מבין. אני ממש מעריכה את זה. ובואו נחזור להווה לפני כמה ימים שהייתה פרימיירה. הגיע היום הגדול. את מתרגשת? בטירוף.
אנחנו עכשיו בדרך להשקה, לפרימיירה של רוני ותום, אז בואו איתנו. ההשקה נמצאת בסנטר בתל אביב, בקולנוע לב. יאס, הגעתי. קיבלנו את הכרטיסים, כמו שאתם רואים די הקדמנו, עדיין אנשים לא כל כך הגיעו. תראו עם מי אני כאן. מבלוג של מיכל מצור. יש לנו כאן את מתן ולוגס. נכון. שהוא גם צופה שלי כבר המון זמן. 3 שנים. והוא תמיד מגיב לי בוולוגים. והוא רשם לי שהוא משחק בסדרה. רוני בתור. כן, אתה משחק את נדב. כן. אתה חבר שלהם בסדרה. כן. עכשיו ראיינו אותי לניקולודיון, ואז אומרים לי כזה, יש כאן מישהו שאמר שהוא מכיר אותך מהיוטיוב, ואז אני כזה, יא, מגניב, מי זה? ואז הוא מגיע, ואני אומרת, לא מגיע. זה אמור להיות הפוך. כן. לא, מה הפוך? אני גם רשומה אליך. באמת? בגלל שאמרת לי שיש לך ערוץ. נכון, כתבתי לי סליחה על השאלה. נכון, נכון. הוא גם היה בסליחה על השאלה, ואז היא הייתה ממש מצחיק, כי אנחנו מכירים אחד את השני, אבל לא נפגשנו. לא נפגשנו. אז תראו אותו מלא בסדרה. אני רואה את זה מלכה. איזה כיף זה לראות שאתה סודה, גם אותך. I won't stop till I hear him say. של מכירת הספרים. כרגע יש 2 עונות, אולי אצל מוגמון השלישית, מי יודע. תראו מי עוד משחקים ברוני ותום. לא אני, זה מיילו, רק בהצלחה למצוא אותו. מיילו משחק? מיילו, אני רואה את המתן שלי. מה התפקיד שלך בסדרה? אני בעונה השנייה בכלל. גם אני! אז מה אנחנו עושים פה? עכשיו כולה להתחיל. רק התחילה הדרך. תחיין. תגנבת מוני. אז זה עוד מעט כולם הולכים להיכנס, בינתיים אני אומרת להם היי דרך החלון. איזה חמודים. עשינו את זה. וואו, זה היה קשה. מה נשמע? נכנסים לאולם. עוד מעט יקרינו את הפרקים הראשונים, בינתיים כולם מתיישבים באולם. תראו כמה התמלה, שלום למיוס שהגיע לפרגן. בדקנו לא מזמן, היו עד היום משהו כמו 70 סדרות לנוער. מאז השמינייה ועד היום. ואף סדרה לא מתרחשת בתל אביב. יש פה את תל אביבים בקהל? שני ילדים רגילים מתל אביב שהפכו לצמד בלשים שפותר תעלומות שאפילו המשטרה בעצמה כבר התייאשה מהן. רופי מני! תחי לי את זה! רוני! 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 וואי... תרשתי את העבודה! יופי, קטר הזה דרך מכן, זה מטורף, מסע מטורף, אבל במיוחד לשני ילדים בני 14. תודה לאפיר, אפיר, אפיר, נהל לי הכי מדויקת שיכולנו ללהל. ואחרונה חביבה שראיתי מיכל. כן. מיכל מצוין. Always have a vision. I'ma be fine, need time, and I'll soon be with you.